ברוכים הבאים. היום יש לנו נושא מאוד מאוד מעניין. הנושא הוא מה התורה רוצה מאיתנו. האם היא רוצה שאנחנו נהיה שמחים, מאושרים, מחפשים את הטוב, רודפים את הטוב, או שאנחנו נהיה אמיתיים ומחפשים מה רע אצל השני כדי ללמוד מהשני ולראות ולחפש את הרע בכל אחד ואחד ולדעת איך להיות כמה שיותר אמיתי. מה התורה רוצה? אז קודם כל נתחיל עם מקורות מחז"ל, כי כמובן אין לנו אלא התורה הקדושה וההלכות שלנו, הפסוקות, שמשם אנחנו נוכל להביא את המקורות, שמשם נוכל לדעת מה צריך לעשות בעולם הזה, איך צריך להיות, ומה גם תפקיד של רב בעולם הזה, מה רב צריך לעשות, האם רב צריך להיות אדם שהוא מחפש להוציא את האמת לאור, לגבי כל הרבנים הפסולים ולחפש את הרע שבכולם, להראות לכולם את האמת, או האם רב צריך להיות משהו אחר, שרב צריך להיות אדם שמח, מחפש את הטוב שבבריות, מחפש לשבח אנשים, מחפש ללמד קו זכות וכל הדברים האלה. מה רב צריך לעשות? מה כל תלמיד חכם צריך לעשות? לא רק רב, אבל אפשר לומר שכל רב זה תלמיד חכם, ולכן אנחנו עכשיו הולכים ללמוד הלכות, כאילו הלכות איך להיות רב, איך להיות אדם שהוא תלמיד חכם, אדם חשוב. ובכן, בתורה הקדושה כתוב שהקדוש ברוך הוא כעס על עם ישראל בגלל שהם לא עבדו אותו בשמחה. כמו שכתוב בתורה, תחת אשר לא עבדתם את השם אלוקיכם בשמחה ובטוב לבב מרוב כל. היה לכם הכל, למה לא הייתם שמחים? למה לא היית שמח? היה לך הכל. עוד מקור מחז"ל, הגמרא אומרת, אם ראית תלמיד חכם עושה עבירה בלילה, אל תהרהר אחריו, שבוודאי עשה תשובה ביום. הלשון של הגמרא היא שאם אתה רואה צדיק, אדם שהוא יש לו שם של צדיק וידוע כצדיק, אם אתה רואה אותו עושה עבירה, אל תהרהר אחריו. אם ראית בלילה שהוא עושה איזה עבירה, עושה ממש, אל תהרהר אחריו, כי בוודאי עשה תשובה ביום. לא אולי, לא ספק, לא אם הוא עשה תשובה, אלא בוודאי הוא עשה תשובה. הרב הזה בוודאי עשה תשובה ביום. עוד מקום המשנה אומרת, הווי דן את כל האדם לכף זכות. אדם שרואה את השני חוטא, הוא צריך לדון אותו לכף זכות. למה הוא עשה חטא? למה אדם נפל בחטא? סתם דוגמה, אדם שלקח שוחד, שלקח כסף. וכי כולנו יש לנו את התאווה של שוחד, שבאים אלינו עם סכום כסף גדול, בוודאי שאנחנו יכולים גם להתפתות. השאלה צריכה להיות, האם אחרי שלקחת שוחד, האם חזרת בתשובה? האם התחרטת? והגמרא אמרה מקודם שכל תלמיד חכם שעושה עבירה, בוודאי התחרט על העבירה שלו. המשנה אומרת פרק ב' משנה א', רבי אומר, איזו היא דרך שיבור לו האדם? כל שהיא תפארת לעושיה, ותפארת לא מן האדם. כלומר, שאיזה דרך אדם צריך לבחור בעולם הזה, איך לחיות, איך צריך לחיות. אז המשנה אומרת, רבי אומר לנו, התנא, רבי אומר לנו, כל שהיא תפארת לו גם מעושיה, שזה בורא עולם, וגם מן האדם, גם אנשים מפארים אותך, אומרים, וואי, איזה בן אדם זה, איזה צדיק זה, הוא לא מפסיק לעשות את הדברים הטובים, הוא לא מפסיק. אדם שלא אומרים עליו דברים כאלו, אדם שלא מהללים אותו הבריות, ואין לו תפארת מן האדם, זה לא הדרך שמבוררת לנו לפי רבי. פרק ג' במסכת אבות משנה י', הוא היה אומר, כל שרוח הבריות נוחה ממנו, רוח המקום נוחה ממנו. וכל שאין רוח הבריות נוחה ממנו, אין רוח המקום נוחה ממנו. כתוב פה במשנה, המשנה מסבירה לנו דרך לדעת אם אדם הוא אהוב בשמיים או לא. אפשר לבדוק, אתה יכול לבדוק בעצמך אם אתה אהוב בשמיים. איך אפשר לבדוק? אם רוח הבריות נוחה איתך, אם כולם אוהבים אותך, אם אתה אדם שרוח הבריות נוחה איתך, תדע לך שגם הקדוש ברוך הוא נוח איתך. אבל אם אנשים לא סובלים אותך, ואנשים יש להם מחלוקות איתך וכולם בריבים איתך, תדע לך, אתה לא נוח לבורא עולם. אין רוח המקום נוחה איתך.
כל זה היה ממסכת, חלק מזה היה ממשנה במסכת אבות. עכשיו אנחנו עוברים להלכות הפסוקות. אז יש בהלכות דעות, פרק 5, איך תלמיד חכם צריך להתנהג. עכשיו, מה שטוב בהלכות האלה, זה ממש מפורש. אין דרך להבין את זה בצורה אחרת. זה מאוד מאוד ברור. כי הרמב"ם, בהלכות שהוא פוסק, הוא לא נותן לך דרך להסביר את זה בצורה אחרת. בואו אני אקרא את זה. פרק 5, הלכה ז', הלכות דעות. תלמיד חכם לא יהיה צועק וצובח בשעת דיבורו, כבהמות וחיות, ולא יגביה קולו ביותר, אלא דיבורו בנחת עם כל הבריות. וכשידבר בנחת, ייזהר שלא יתרחק עד שיראה כדברי גסי הרוח. ומקדים שלום לכל האדם, כדי שתהא רוחן נוחה ממנו, ודן את כל האדם לקו זכות. מספר בשבח חברו, ולא בגנותו כלל. תלמיד חכם מספר בשבח חברו, ולא בגנותו כלל. אוהב שלום ורודף שלום. עד כאן. לכן רואים פה מהרמב"ם סוג של השקפה כזאת, מה זה תלמיד חכם. מה זה אדם שהוא תלמיד חכם? הוא נוח עם כולם. הוא אדם שהוא מחפש את הקו זכות בשני, הוא מדבר בשבח הבריות, הוא תמיד אומר דברים טובים, לא תשמע ממנו דברים רעים. אם תשימו לב אליי, איך שאני מדבר בשיחה הזאת, אתם תשימו לב שהכל בפן חיובי, בצורה של הכל טוב, הכל בסדר. גם שאני מדבר עכשיו דברי תוכחה קצת, כפי שיובן בהמשך, אני תמיד ישדר את זה בצורה חיובית ולא בצורה שלילית. ועוד מעט נבין גם למה. הסבא מסלובודקה, הוא לפני כ100 שנה, הוא ראה שהדור הוא לא מספיק חזק בשביל לקבל את התוכחות בצורה ישירה. ואנשים הם כבר חלשים, הם צריכים עידוד, הם צריכים כאילו שיעלו אותם למעלה, שיתנו להם הרגשה של משהו, של ערך. והסבא מסלובודקה בספר תנועת המוסר חלק ג' דף 98 או 198, הוא כותב שם ככה, שברוב ספרי המוסר המקובלים במחיצותינו של מחני המוסר, היא לגלות לאדם את אפסותו או פחיתות ערכו. למה? כי דרכו של אדם להיות יהיר, גאוותן. זה הדרך הטבעית של האדם להיות גאוותן, ולכן צריך להשפיל אותו. אבל רב נתן צבי פינקל החל לפקפק בזה, ביעילות של השיטה הזאת. זה לא מועיל, שבדורות הקודמים בני אדם הלכו בגדולות, רוחם הייתה עזה, והתמודדותם הגיעה עד רום השמיים. ואף לא נתראו מלהתריע, אנשים לא פחדו להיות כופרים פעם. ולכן היה צריך לדקות אותם, להגיד להם, אתה אפס, טיפה שרוחה, מעפר באת ועל עפר תשוב. ככה היו צריכים לדבר עם האנשים של פעם. לאור מחשבה זו, רבי נתן צבי פינקל להחליף את השיטה, שבמקום להצביע לפני האדם את פחיתות ערכו, יגלו לו את הצד השני של המטבע, את הצד הרוחני שבישותו. הוא יצור עליון, נברא בצלם אלוקים, שתבואה בו נשמע מגנזי מרומים, בחינת חלק אלוקה ממעל, ושהוא תכלית הבריאה, אתה תכלית הבריאה, וכל העולם לא נברא אלא בשבילך. עצם הכרה זו, כשתשתרש בקרבנו, תפיח רוממות בנפשנו, ותנשאנו אל על, ותשנה את כל ממדי אישיותו. אתה לוקח אדם חילוני, מסביר לו כמה שהוא אדם חשוב וגדול, כמה שהנשמה שלו חשובה להשם, כמה שהמצוות שלו חשובות. גם אם הוא לא בא לשחרית, זה הפסד בשבילו, וגם השם רוצה שהוא יבוא. כל זה תסביר ליהודי, ואתה תראה שהוא משתנה וחוזר בתשובה. ההכרה הזאת היא, טוב, עד כאן. זה הסבא מסלובודקה שאמר שלהפסיק, להשפיל את האנשים ולהתחיל לרומם את האנשים. אומרת הגמרא במסכת תענית דף כ"ב עמוד א', שאלו את אליהו הנביא, מי הם בני העולם הבא בשוק הזה? יש פה שוק של אנשים קונים דברים. שאלו אותו, מי הם פה בני העולם הבא? אז ענו לו, אז אליהו הנביא אמר, הנח, בדף כ"ב עמוד א', במסכת תענית, הנח, אלו בני אלמא דעתה, אלה בני העולם הבא. אז מה הם עשו? חכמים ששמעו את זה מאליהו הנביא,
אז לגבי הוא, הלכו לשאול אותו. אמר להו, מהי עבודיתייכו? מה אתם עושים פה? מה אתם עושים שאתם מגיע לכם עולם הבא? אמרו אינשי בדוכי ענן, מבדחינן עציבה. אנחנו אנשים ליצנים, אנחנו משמחים את העצובים. המטרה שלנו בחיים, אין לנו מטרה, רק לשמח את העצובים. היום ראיתי על האוטובוס פרסומת של ליצני החולים, שיש עבודה כזאת, שלומדים את זה באוניברסיטה, איך להצחיק אנשים שהם בדיכאון בבית חולים. אז פה אנחנו רואים שמהגמרא, שמי יהיה בין העולם הבא? מי שמשמח אנשים, מי שגורם לאנשים להיות בשמחה, ולא מי שגורם לאנשים להיות בדיכאון ועצבות. גם הרבי נחמן מברסלב, כל הדרך שלו הייתה, אין שום ייאוש בעולם כלל, אין ייאוש בעולם, הכל טוב. וגם הרב ארוש הולך בדרך הזאת, לשמח את הבריות ולהראות להם כמה שהם צריכים להיות שמחים שגם הרע זה טוב. כמו שכתוב בגמרא, כל מן דאביד רחמנא לטבו דאביד, הכל טוב. משה רבנו בפרשת האזינו החליט להוכיח את עם ישראל ברגע האחרון. בזאת הברכה. למה הוא החליט לחכות עד לרגע האחרון? כי כשאתה מוכיח בן אדם, כשאתה עוד חי, אז יכולים לשנוא אותך. אבל אם אתה מוכיח קרוב למיטה, אז כבר לא נשאר כבר מה לשנוא, כי אתה גם ככה עומד ללכת. אז בגלל זה משה רבנו, אנחנו צריכים ללמוד משה רבנו מתי להוכיח אנשים. עכשיו אני יודע שהלכות לשון הרע של החופץ חיים הם לא נגמרים, כי הוא כתב ספר שלם רק על הנושא הזה. אבל ברוך השם יש לנו את הרמב"ם, שבספר מדע פרק ז' הוא כתב את כל הלכות לשון הרע בכמה דפים ספורים. אני הולך להביא הלכה אחת, וההלכה הזאת תסביר לנו מה זה לשון הרע. וזה כל כך פשוט שכל אחד שמאזין ישים לב מה זה לשון הרע ומה לא. אומר הרמב"ם בהלכה ב' איזו הוא רכיל? זה שטוען דברים והולך מזה לזה ואומר כך אמר פלוני, כך וכך שמעתי על פלוני, אף על פי שהוא אמת, הרי זה מחריב את העולם. שהרוכל לא תלך רכיל בעמך. הרוכל הוא לא מדבר דברים רעים, הוא מדבר דברים בסדר, כאילו דברים לא רעים. הוא בסך הכל אומר שפלוני הלך לשמה, פלוני הזה התחתן, פלוני הזה, סתם דברים, סתם דיבורים. כך וכך אמר פלוני, כך וכך שמעתי על פלוני, שמעת? שמעת מה קרה שמה, במקום הזה, בבית מדרש הזה, שמעת מה? הוא יצא משם, שמעת? אתה יודע מה הולך שמה כל יום? אל תשאל מה. זה לא תלך רכיל בעמך. דיבורים של כלום. יש עוד גדול מזה, עד מאוד, והוא בכלל לאו זה, והוא לשון הרע. מה זה לשון הרע? אומר הרמב"ם. והוא המספר בגנות חברו, אף על פי שאומר אמת. אבל האומר שקר נקרא מוציא שם רע על חברו. אבל בעל לשון הרע זה שיושב ואומר כך וכך עשה פלוני, וכך וכך היו אבותיו, וכך וכך שמעתי עליו, ואמר דברים של גנאי. על זה אמר הכתוב, יחרט השם כל שפתי חלקות לשון מדברת גדולות. אז רואים מפה שלשון הרע זה משהו שכתה מדבר רע על אנשים, זה נחשב לשון הרע. הלכה ז' בפרק ז' הנוקם מחברו עובר בלא תעשה שנאמר לא תיקום, ואף על פי שאינו לוקה עליו, דעה רעה היא עד מאוד, אלא ראוי לו לאדם להיות מעביר על מידותיו, על כל דברי העולם, שהכל אצל המבינים דברי הבל והווי ואינן כדאי לנקום עליהם. לא כדאי לנקום, אומר הרמב"ם, כדאי להיות ותרן, לוותר על כל מה שעושים לך. למה? כי אז אתה תנצח ולא תעבור על לא תיטור. מה זה לא תיטור? בלב, אל תשמור בלב מה שעשו לך, אל תשמור בלב. אומר, עכשיו, גם בפן הפסיכולוגי ישנם שני סוגים של בני אדם. יש כאלו שאיבדו עם אמון בכל האנשים בעולם. ויש כאנשים שלא איבדו אמון בכל האנשים בעולם. שאלתי את החסידים של הרב אמנון, חלק שאני מכיר, אם יש אנשים טובים בעולם. והוא אמר לי ככה, הוא אמר, כולם חרה.
עכשיו, אני לא יודע מה זה חרא כי אני מאנגליה, אבל כנראה שיש לזה משמעות לא טובה. גם אתה, חסיד של הרב אמנון, איך אתה רואה את העולם? האם יש צדיקים בעולם חוץ מהרב או אין? אם אתה אומר שאין וכולם רעים, תדע לך שאתה איבדת את כל השמחת חיים שלך. כי אדם שלא רואה את הטוב שבשני ורואה רק את הרע שבשני, אין לו שמחת חיים, אין לו כבר תמימות ושמחה. תסתכלו על ילדים, כמה שהם שמחים והכל טוב. אדם שהגיע למצב שכולם רעים אצלו, אין לו שמחת חיים, ואני יודע שזה מרגיז אתכם כשאתם שומעים את זה. כי כשאני מדבר עם אנשים שיש להם את הבעיה הזאת, הם מתרכזים עליי. הם כאילו, הם אומרים לי, איך אתה לא יודע, פשוט עוד לא עקצו אותך, עוד לא רמסו אותך, עוד לא... למה? כן רמסו אותי, כן עשו את זה, אבל הכל בסדר. אני שמח, ואנשים הם טובים, ויש לכולם נקודות טובות, ולא יעזור לכם. אתם צריכים להשתנות, לצאת מהדיכאון. זה דיכאון הדבר הזה. אז עוד פעם, הרמב"ם אמר שתלמיד חכם מסבר בשבח הבריות. בטוב שבבריות, הוא אומר כל הדברים הטובים שבבריות, מסתכל על החיובי ולא בגנותו כלל. על איזה בן אדם מדובר? על אותו אדם שאומר לכולם, מה שלומך צדיק? הוא מעודד ומרומם את כולם. הוא אומר לכולם, כל הכבוד לך, באת לתפילה, אשריך, כל הכבוד, איזה יופי, שמח, מרומם את כולם, כולם קופצים בגללו, כולם שמחים בחתונה, הוא הראשון שרוקד. הוא הולך בדרך הנכונה והסלולה, ולא כן בני אדם שמדברים רק רע כל היום. אז הבאתי אני עיינתי טיפה באתר של הרב אמנון, ומצאתי כמה דברים שאני לא יודע מה זה הדבר הזה, אבל כתוב שם הרב מחמוד, הכומר מעלמין, רובי, על הרב זמיר הזמיר, על האדמו"ר מעלמין, הפסיכי מעלמין, והוא כותב שם, הפסיכי מעלמין רצה לכתוב ביאור כמו רש"י, רק יותר קל להבנה, רק הבין שזה מעשה שטן ויש לו משימה יותר חשובה, ואני לא מבין למה זה כל כך גרוע, הרי אם רש"י עשה את זה, למה האדמו"ר לא יכול לעשות את זה? טוב, בסדר, הרב לא מצליח להבין, טוב. קרון מסריח, לוד, הרב אמנון יצחק נגד הזמיר ושיטתו וחבריו מש"ס, מסרחי, אין גבול לסירחון, כנופיות הסוחרים מציגה דוח שקרי, ארגון להידרדרות, זה על הארגון הקדוש הידברות שמנסים להחזיר בתשובה, ארגון הידרדרות, חשיפה נדירה על ארגון הידרדרות, בראשותו של הזמיר, הזמיר מזלזל ברבני ישיבות, ככה הוא אומר שם באתר, כמובן לא נאמין כן אנחנו. מי אתה חיים רבי? גם על חיים רבי אני רואה שהרב יוצא. מלאכים או בני אדם, טוב זה כנראה שיעור. רמי לוי השקרן והישיבה המסתורית שלא קיימת. האלמין השקרן השתגע. חמור הנשיא של האלמין פוער פיו. הספירה לאחור. מחפוד ומעלליו. יצחק רצה בי, מכר נשמתו לשטן ויצא נגד כבוד הרב אמנון יצחק, שליטה, כדי לקבל אולי מבנה עלוב, אי שם בדמיון, פתי יאמין לכל דבר. זה רק תמצית ממה שיש באתר של שופר.tv. אבל אני רוצה להבין דבר אחד, זה ארגון להחזרת אנשים בתשובה. איזה אדם יחזור בתשובה כשהוא רואה דברים כאלו? כשאני חילוני ואני רוצה לחזור בתשובה, אני מחפש, דווקא מה אני מחפש? אני מחפש את הטוב, את השמחה שנמצאת בצד השני, שנמצאת אצל היהודים, אצל החרדים. אני מחפש את השמחה שמה. אני לא אמשך לרע שבצד הזה. בוודאי שיש מחלוקות והרבה אנשים גדולים וצדיקים עושים טעויות, אבל להדגיש אותם לאלו שרוצים לחזור בתשובה, זה ודאי לא הדרך, אין שום ספק בזה. עכשיו נשים קליפ קטן ונסיים, כך שיהיה הדברים ברורים מאוד.
ומובנים. למסקנה, הדרך של תלמיד חכם זה להיות אדם נוח, טוב, שמח, מחפש את השבח של הבריות, מחפש להחזיר בתשובה ולהוכיח על העבירות, אבל לא על ידי שהוא משפיל את השני, הוא מסביר לו. אפשר גם להסביר בדרכי נועם. לשנים רבות הרב אמנון היה מדבר, הוא מחזיר בתשובה, הוא מנסה לדבר בדברים טובים, וכולנו היינו אוהדים שלו, ולא היה איש שיפצע פה נגדו. רק זה הסתיים, התקופה הזאת הסתיימה, ועכשיו אנשים נרסים הבתים בגלל שהאישה רוצה שהרב שלה יישאר הרב אמנון והאיש לא רוצה, ובוודאי מובן למה הוא לא רוצה, ולא מובן למה היא כן רוצה, אבל מה לעשות? ועוד בית נהרסת בישראל בגלל הרב. אז מה עושים? מתרחקים, וזהו. אז הנה, תראו את הוידאו הזה, והכל יהיה. את הדרך שקרבה אותי ליהדות, ובה בחרתי להמשיך. איזה דרך קרבה אותך? עכשיו שמסתכל לך. שעל פניה היא הצד השני של אותו מטבע. אנחנו לא מאותו הכפר, ואנחנו לא צד שני של מטבע. אתה עדיין שייך לצד של הרחוק, ואתה לא הצד השני של המטבע של הרב אמנון יצחק, ולא קרב זה אצל זה לעולם. לא הדרך הטובה יותר אלא משלימה. אחרי שכתבת את זה התפלטלת ולא יכולת להגיד את מה שכתוב פה, כי דרך שהדרך שלי, כמו שכתבת לכאורה, שהיא הדרך הטובה יותר ושלך היא רק המשלימה. אך אני זוכר את הדרך שקרבה אותי ליהדות, ובה בחרתי אני להמשיך. שעל פניה הנה הצד השני של אותו מטבע, של דרכו של הרב אמנון יצחק. לא היותר טוב, לא הצד היותר טוב, אלא המשלים. חזרת בך אחר כך שהקלטת את עצמך, והחלטת להקריא את המכתב, ולא לפנות שוב פעם ישירות ולומר, הרב אמנון יצחק, אני מתנצל בפניך על א' ב' ג' ד'.